היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם טאג שנקרא 10 דברים שמשמחים אותי. אני חשבתי לעשות את הטאג הזה כשיתוף פעולה יחד עם The Fashion Kitty Cat. אני חושבת שהטאג הזה בול מתאים לה, כי היא אוהבת לשלב סרטוני יופי יחד עם סוג של אמירות וסוג של דברים לחיים, ובלי שום קשר אני חושבת שהיא בן אדם מדהים. אני ממש אוהבת אותה, אנחנו כל הזמן מדברות ביחד, אז באמת אני אמרתי וואלה, הגיע הזמן שאני אעשה איתה כבר שיתוף פעולה. טוב, אז בואו נתחיל עם 10 דברים שגורמים לי לשמוח. טוב, אז הדבר הראשון זה כמובן, איך לא, כשאני מקבלת ציון גבוה במבחן שאתם יודעים השקעתי בו, ואז אני רואה שלא השקעתי לחינם, אני בעצם הצלחתי, או שבעצם אומרים לי כל הכבוד על עבודה טובה ונותנים לי קרדיט, זה נותן הרגשה טובה של וואלה, הצלחת, וזה ממש מעודד לדעת שעבודה טובה גורמת להישגים גבוהים. ומשהו שקצת דומה זה 2, כשאני בעצם מנסה להילחם על משהו ואני בסופו של דבר מצליחה ואני לא מוותרת, אני פשוט הולכת עם זה עד הסוף, או גם כשאני זוכה בתחרות או בהגרלה, שבשביל זה צריך בדרך כלל נטו מזל, אז זה ממש כיף. כשאני שומעת מוזיקה שאני ממש אוהבת, זה נראה לי משהו שמשמח כל בן אדם. אני חושבת שכולם מן הסתם אוהבים מוזיקה. מוזיקה זה דבר שמביא שמחה. אני בעיקר, מוזיקה שמשמחת אותי זאת מוזיקה קופצנית כזאת, מלאת חיים. אם זה פופ, אי-פופ, מזרחית כזה של חפלות, זה לגמרי מקפיץ אותי בטירוף. ועוד משהו שקצת דומה זה כשאני הולכת לאירוע, אני ממש אוהבת אירועים, אם זה חתונה, בת מצווה, בר מצווה, אני פשוט אוהבת לרקוד ולהשתגע, ואני אוהבת את המוזיקה ואני אוהבת את האוכל ואני אוהבת את ההוואי ואת האנשים, את הכל, פשוט לראות את כולם, זה ממש כיף, כל האורות אתם יודעים, הבלגנים שיש באירועים, אני ממש אוהבת את זה. ועוד משהו שמוציא אותי קצת תפוקה זה אוכל. האוכל שהכי משמח אותי בבשר זה המבורגר. אני פשוט אוהבת המבורגר, במיוחד של מקדונלדס. ובחלב אני ממש ממש אוהבת פיצה. תביאו לי פיצה וקניתם אותי. מה שהכי גורם לי לשמוח כל הזמן זה החברים שלי. תמיד שאני נמצאת בסביבה שלהם, אני בן אדם שמח, אני מרגישה שייכת, אני מרגישה שהם מבינים אותי, ואנחנו כל הזמן עושים צחוקים ומתפרעים, ואתם יודעים מה אנשים עושים בגיל ההתבגרות, כן כן. אז החברים שלי זה לגמרי אפשרות. אפשרות? הבנתם. עוד משהו שמשמח אותי זה כשאני צופה בסרט או סדרה וקורה בדיוק מה שחשבתי שעומד לקרות, אבל זה כאילו משהו טוב, לא איזה משהו רע. נגיד רציתי שהם ממש יתחתנו ואז הם מתחתנים, אז זה כזה יש, כזה אושר. או נגיד אני אומרת הם בטוח עכשיו יתנשקו ואז הם מתנשקים, ואז אני כזה זה משמח. או גם כשאני רואה תוכנית ריאליטי והמתמודד שאני אוהבת, אז הוא עובר לשלב הבא, או שהוא פשוט זוכה. משהו שמשמח אותי בהפתעה, בדרך כלל, זה איך לא לפגוש מישהו שלא ראיתי מלא מלא זמן, ואז זה כזה, היי, מה קורה? כן, בקיצור זה, ואז אנחנו בעצם מתעדכנים אחד עם השני, זה ממש מרגש ומשמח. כן, זמנים טובים. זה קצת יישמע לכם לא כל כך מובן, אבל בעצם כשאני מבינה משהו שהרבה זמן ניסיתי להבין ולא הצלחתי, זה גורם לי כאילו, לא יודעת אם סיפוק, לא סיפוק, כאילו וואלה, כאילו סוף סוף אני יכולה לסגור את זה ולהגיד הבנתי. ואז כשאת מבינה אחרי מלא זמן שלא הצלחת להבין את זה, את כזה הבנתי
ואז כזה את צורחת את זה וכולם כזה מסתכלים עלייך, מיכל, מה יש לך? כן, זה כולה, ואני כזה, לא, אבל הבנתי את זה, אני הבנתי את זה. כן, אז אותי זה משמח. או גם כשאני קולטת את העניין ומוצאת רעיון למשהו, זה ממש משמח אותי כזה. והעשירי והאחרון, שווה משהו שאתם תגידו, אוי מיכל, את כזאת קיצ'ית. את קיצ'ית, קיצ'ית. אני כל הזמן שרה את זה. לא, בקיצור. אז באמת, אני לא מנסה להתחנף, אבל באמת, באמת, כשאני חוזרת הביתה, אחרי הרבה זמן, ואני קוראת את התגובות שלכם, זה משהו, אני לא יודעת איך להסביר את זה, זה פשוט, אתם כותבים לי תגובות כאלה מדהימות, וכאלה מחממות את הלב, ואני ממש, אני ישר שמחה, אם נגיד הייתי מבואסת, או לא יודעת מה, כעסתי באותו יום, אני קוראת את התגובות שלכם, וישר חיוך על הפנים, ממש ככה. כשאני רואה את הלייקים על הסרטונים, כשאני רואה שכמות הרישומים שלי עלתה, כשאני רואה שיש מלא צפיות על סרטונים, זה ממש, ממש משמח. כל הזמן אני אומרת משמח, משמח, אבל וואלה, זה דבר שממש גורם לי להיות שמחה. זה הדבר שבעצם מדרבן אותי להמשיך במה שאני עושה, וזה נשמע מטומטם. אתם יודעים מה? לא, זה לא נשמע מטומטם, כי אתם מדרבנים אותי להמשיך עם זה. רק אתם. אם, וואלה, אם לא הייתם, אני הייתי מפסיקה. אני פשוט הייתי, לא, ביי, להתראות. לא. ממש ככה. הבנתם? אני שמחה שאתם אוהבים את הדרך המיוחדת שלי לעשות סרטונים, שזה בצחוקים, בפרצופים, בקולות הזויים, ואתם בעצם מקבלים אותי כמו שאני יצור מוזר מהפלנטה של היוטיוב. אז כן, מקווה שנהנתם מהסרטון, מקווה שזה נתן לכם השראה, זה יותר חשוב לי. ואני אשמח אם תכתבו לי את 10 הדברים שמשמחים אתכם, או אולי דבר אחד שמשמח אתכם, ותכתבו לי בתגובות למטה כמובן. אז אפשר לומר שחוץ מלתייג את מירי, שזו דה פאשן קיטי קאט, לכו לצפות בסרטון שלה, אני גם מתייגת אתכם. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא באמת, ונתראה בסרטון הבא. אז ביי!